איילת שקד, השרה לשעבר, חברת הכנסת לשעבר, שלום. שלום. טוב, אנחנו נפגשות כאן ערב יום הזיכרון, צריך להגיד, הפרק שודר כמה ימים אחרי, ובכל זאת, מדינת ישראל נמצאת באחת התקופות אולי הכי מורכבות שלה, כשאת מחוץ לחיים הפוליטיים. אלה רגעים שאת אומרת לעצמך, חבל שאני לא נמצאת, או טוב שאני לא שם? זה רגעים, אנחנו נמצאים ברגעים קשים בחיי של אומה, ומן הסתם, את יודעת, כפוליטיקאית מאוד ותיקה, הייתי בקבינט גם 6 שנים, בקבינט המדיני-ביטחוני, אז יש כמובן תחושה שהייתי רוצה להיות, להשפיע ולעשות את הדברים אחרת. אני מנסה, מאיפה שאני נמצאת, לעזור במה שאני יכולה, מבקרת המון משפחות שכולות, עוזרת קצת למפונים, דברים שאני יכולה לעשות מבחוץ, אבל כן, התחושה הזאת בהחלט קיימת. עד כמה כפוליטיקאית מכהנת שיערת שדבר כזה יכול לקרות לנו? תראי, צריך להגיד את האמת, אף אחד לא חשב שאסון בסדר גודל כזה יכול לקרות. זה קרה בעצם כדי שאסון כזה גדול יקרה, צריך לקרות שלושה דברים שצריכים לקרוס. ההרתעה, קודם כל ההרתעה הישראלית, ההתראה, המודיעין וקו ההגנה. ובשביעי באוקטובר 3 הדברים האלה קרסו. לעומת השביעי באוקטובר... צירוף מקרים מצמרר, בדרך כלל 1 או 2 קורסים, זה מספיק נורא. זה לא צירוף מקרים, זה תכף ניכנס אולי לפרטים, זה כישלון חמור מאוד גם של ראש הממשלה ושל הממשלה וגם של הצבא. לעומת זה, ב-14 לאפריל, בהתקפה האיראנית עלינו, אז קרסה רק ההרתעה הישראלית. הרי אנחנו על פי פרסומים זרים פעלנו באיראן לא פעם ולא פעמיים, ומעולם איראן לא העזה לתקוף אותנו. אז ההרתעה קרסה גם שם, אבל שם ההתראה היה מודיעין, זה עבד, וגם ההגנה, כל מערכת ההגנה האווירית עבדה כמו שצריך, ולכן בעצם המתקפה נבלמה. אבל בשביעי באוקטובר, קריסת ההרתעה מוחלטת, ופה שוב, מי שאחראי על ההרתעה של מדינת ישראל זה ראש הממשלה והממשלה שלו. לאורך השנים? לאורך השנים, ובקדנציה הזאת ההרתעה גם מול חמאס וגם מול איראן פשוט קרסה. גם איראן העזה לתקוף אותנו וגם החמאס לבצע את הטבח הנורא הזה. ומי שאחראי על ההתראה ועל ההגנה זה בעיקר הצבא, כמובן הרמטכ"ל, עם אחריות על כתפיו, ראש השב"כ, ראש אמ"ן ושורה של אלופים שהיו אחראים על זה. מה אני מסיקה מהדברים שלך? בסוף את מכוונת את החיצים שלך לשני אנשים, לראש הממשלה ולרמטכ"ל. קודם כל, חד משמעית, ראש הממשלה הוא אמון, אנחנו יכולים תכף, אפשר להיכנס לוויכוחים על חלקו ועל חלק של שר הביטחון ושרי הממשלה, גם במוכנות של הצבא, אבל קודם כל ההרתעה של מדינת ישראל. הם אחראים שמדינת ישראל תהיה חזקה, שיהיו לה בעלי ברית, שהאויב לא יעז לתקוף אותה. וברגע שהאויב מעז ומעז בצורה כזאת, בוודאי האחריות היא עליהם. אני חושבת שהדבר הנכון אחרי מה שקרה לנו זה להגיע לתאריך מוסכם של בחירות בסוף השנה. הממשלה הזו לא יכולה להמשיך לאורך זמן אחרי מה שקרה. בעצם את אומרת לנתניהו, קבל אחריות תקבע תאריך לבחירות. חד משמעית, קבל אחריות ותקבע תאריך לבחירות. אני שמעתי שבאנגלית הוא כבר קיבל אחריות, והרמטכ"ל בוודאי עם אחריות גם על קריסת המודיעין וגם ההגנה. בסוף ליישובי העוטף לא הייתה הגנה באותו יום, וגם הוא יצטרך להתפטר וללכת הביתה. זאת אומרת, אם זה היה תלוי בך, היית רוצה לראות אותו מתפטר עכשיו? אני חושבת שאפשר לדבר על תאריך ספציפי, אבל בוודאי הכיוון צריך להיות להחליף את הרמטכ"ל, וגם להחליף חלקים לא מבוטלים מהמטכ"ל. בסוף הם היו צריכים להגן על אזרחי ישראל, והם לא הצליחו. עוד יהיה זמן לוועדות חקירה, כן, אנחנו עוד לא סיימנו את המלחמה, ועוד יהיה זמן לוועדות חקירה, אבל בהחלט אחריות צריך לקחת. אומר ראש הממשלה, אומרים גם חלק משריו, זה לא הזמן לבחירות. ישראל נמצאת באחת השעות הקשות שלה, מערכת בחירות תכניס פה הרבה מאוד רע לתוך המערכות. את מקבלת את ההסבר הזה? אני חושבת שזה בדיוק הפוך, שאם לא יהיה תאריך מוסכם לבחירות, אז יהיה רעל בתוך המערכות. בסוף חלקים גדולים בציבור לא מוכנים להשלים עם העובדה ש1,200 אזרחים נטבחו, נשים נאנסו, תינוקות נשרפו, ובעצם המדינה הולכת ונחלשת. אנחנו רואים, צריכים להבין כמה חמורה גם התקיפה האיראנית, שאיראן מעיזה
לתקוף באופן ישיר את מדינת ישראל, זה גם דבר חמור ביותר. צריך גם להגיד שאנחנו כל הזמן איימנו לתקוף באיראן, בסוף היא זו שתקפה אותנו. בסוף היא תוקפת אותנו, שלא נדבר על זה שאיראן כבר מאוד מאוד קרובה בעצם לפצצה. בחסות המלחמה בעזה, איראן מאוד מתקדמת לעבר פצצה גרעינית. אם היית יושבת בקבינט, מה היית רוצה לראות שקורה אחרי אותה מתקפה? תראי, אני לא אכנס כאן לפרטים, גם אין לי היום את החומר המודיעיני, זה כאילו לא רציני להתחיל לתת מפה עצות טקטיות. אבל באופן כללי, אי אפשר להשלים עם העובדה, שגם החמאס העיז לעשות מה שהעיז, גם איראן העיזה לעשות מה שהעיזה, וגם הצפון. בואו נדבר דקה על הצפון. בצפון יש כבר עשרות אלפי אנשים מפונים, חבל ארץ נטוש. תראי, אני הייתי במטולה, ככה נסעתי למטולה, ושני עוזרים שלי באו איתי, והם כאילו פחדו, הם אמרו לי, את לא מפחדת לנסוע למטולה? אמרתי, לא, אני לא מפחדת, זה יישוב במדינה שלי, ואני הולכת לראות מה קורה במטולה ולבקר את ראש המועצה. ויש שם פשוט עיירה חרבה, יושב שם ראש המועצה לבדו, אומר לי שכמעט אף שר לא מעז בכלל להגיע לבקר אותו. ויש באמת חבל ארץ שלם נטוש, אנחנו נותנים לחיזבאללה לעשות מה שאף פעם מאז הקמתו של המפעל הציוני מעולם לא קרה. אנחנו מעולם לא נטשנו ככה חבל ארץ. וזה גם כישלון חמור מאוד מול החיזבאללה. ישבת בקבינטים ואת מכירה איך הדבר מתנהל, גם את הסוגיה האיראנית את מכירה מבפנים, לפחות בימים שאת כיהנת, גם את סוגיית עזה וגם את הצפון. את מסוגלת להבין את מערך השיקולים של ראש הממשלה כשהוא אומר, כנראה יש לחץ בינלאומי, לא צריך לפתוח זירות מיותרות, אנחנו ממילא בבעיות כאלה ואחרות, כלכלת חימושים. תראי, בוודאי ראש הממשלה וקבינט המלחמה הם מתנהלים בסביבה מאוד מאוד מורכבת. ובוודאי צריך לשמור גם על הבריתות המשמעותיות שלנו עם ארצות הברית ועם אירופה. בסוף אנחנו גם צריכים לעבוד מולם. אבל אני חושבת שהתפקיד של ראש הממשלה זה לשכנע ולרתום את המעצמות ואת ארצות הברית, את ארצות הברית בעיקר, לאינטרסים שלנו. אני לא חושבת שהאינטרסים שלנו היה להכניס סיוע בהיקפים כאלה נרחבים לרצועת עזה. תראי, שוב אני אומרת, יכול להיות שאפשר לנקוט בטקטיקה אחרת, לדוגמה במצור על ההתחלה, אם אתה באמת מצליח לרתום את ארצות הברית לזה. זה לא משהו שאתה יכול לעשות בלי ארצות הברית, אבל אם אתה מצליח לרתום אותם בזמן לדבר הזה, ובשביעי לאוקטובר, בשמיני, בתשיעי, בעשירי, היה לנו הרבה מאוד קרדיט בינלאומי, והיה צריך אז לנצל את הקרדיט הזה, כדי לרתום את ארצות הברית למה שנכון לנו. יש מי שטוענים שהצבא פשוט לא היה מוכן. אני שוב לא יודעת, אנחנו עוד לא סיימנו את המלחמה, החטופים עוד לא הוחזרו, בסוף שני יעדי המלחמה שהקבינט הגדיר, עוד לא הצלחנו להגיע אליהם. החמאס לא חוסל והחטופים עוד לא חזרו. בוא נדבר רגע עלייך, בשביעי באוקטובר, את גרה בתל אביב, אזעקות בתל אביב, נכון? ב-6:30 בבוקר? כן, אני ב-6:30 בבוקר קמה עם אופיר באזעקות. אופיר בעלי. הילדים דרך אגב לא היו בבית. ישנו אצל חברים, התקשרנו אליהם לראות שכל אחד נכנס לממד. הדבר הראשון שחשבתי עליו, טוב, בטח חיסלנו מישהו, ואז קיוויתי בתוך תוכי שזה היה סינואר. אבל אני רואה שהזקות... ככה קיווית שזה סינואר out of the blue? כן, היה לי ככה, לא, כי הזקות כאלה משמעותיות, אמרתי, טוב, אולי חיסלנו את סינואר. ואני רואה שזה ממשיך, ואני מבינה שיש משהו יוצא דופן, ואני רואה שזה בכל הארץ, וזו התקפה נרחבת, וככה לאט לאט אנחנו פותחים טלוויזיה, כדי להבין מה קורה. ואופיר מקבל טלפונים מהצבא, מהבסיס. אופיר הוא טייס, למי שלא יודע. כן, הוא צריך לנסוע לחצרים, כדי לעשות איזושהי פעולה שהוא צריך לעשות בשעת חירום, ואנחנו מבינים שדרך אגב, המחבלים, היה להם תוכנית להגיע לבסיס חצרים, אנחנו מבינים שזה בעצם בחזית, והוא אומר אני נוסע, והוא נסע. בשלב מסוים נפתלי בנט מתקשר אליי, שזה דבר כמובן יוצא דופן, בנט אף פעם לא מתקשר בשבת. שומר שבת. כן, הוא שומר שבת, ואנחנו מדברים על זה שיש מלחמה, הוא כלומר, גם הוא מבין באותו רגע שזה מלחמה. הוא מבין גם מהר מאוד שזה מלחמה,
הוא אמר לי שהוא בקשר עם תושבים מכפר עזה, שמסמסים לו כל הזמן שבעצם יש מחבלים בבתים שלהם, והוא אומר, תנסי לדבר עם כל מי שאת יכולה, להקפיץ לשם כוחות, פשוט ככה זה היה. הוא כמובן התקשר למזכיר הצבאי של ראש הממשלה, ולעוד אנשים שהוא יכל, ואני התקשרתי למי שאני יכלתי. בסוף 4 אלופים מהמטה הכללי שירתו אותי בצבא, בגדוד 12 של גולני, ובאמת ניסינו לעשות מה שאנחנו יכולים. כשאת מתקשרת לאותם אנשים, את מקבלת מענה או שהכל בכאוס מוחלט? לא, אז אני ככה מקבלת מענה, אבל אנשים לא, זאת אומרת, הצבא לקח לו המון זמן עד שהבינו שצריך להוריד כוחות לשם. בלילה של אותו יום, בנט עוד מדבר איתי, אומר לי, תקשיבי, בכפר עזה יש מחבלים בבתים, עדיין זה כבר היה ערב. ואני קולטת, תקשיבי כאילו איך הכל היה, אני קולטת שישראל זיו שם באותו אזור, אני מתקשרת לישראל, ואני אומרת לו, ישראל, תקשיב, יש מחבלים וטבח בכפר עזה. הוא אומר לי, באינטואיציה הראשונה, לא, כבר הצבא הגיע לכפר עזה, כבר להשתלט על כפר עזה. אני אומרת לו, לא השתלט על כפר עזה. והוא סיפר לי בדיעבד, שאחרי השיחה איתי, הוא פשוט הכווין שם כוחות בשטח לכפר עזה, ככה זה עבד. פשוט כל הפיקוד והשליטה של צה"ל קרס, וכל מי שיכל עזר וניסה להזרים כוחות. משהו מעניין, שלפני שאופיר יצא מהבית, אני חושבת שזה היה בסביבות 11 בבוקר, 12 בבוקר, אז הוא אומר לי, תקשיבי, זה ייגמר ב1,000 נרצחים. אני אומרת לו, מה? זה מה שאתה חושב? הוא אומר לי, כן, זה מה שאני חושב, הם כובשים את היישובים. בשעה מוקדמת בבוקר. שעה מאוד מוקדמת בבוקר. וכשאני ראיתי שאופיר ליפשטיין נרצח, אני הייתי הרי שרת פנים, אופיר היה ראש מועצה, מאוד אהבתי אותו, הערכתי אותו והכרתי אותו טוב, גם, את יודעת, הבנתי שאם הוא נרצח, אז בטח הוא לא היחיד, ויש שם כאוס גדול. אני גם התקשרתי לחברים שלי שהם טייסי אפאצ'י באותו בוקר, ואמרתי להם, סעו לבסיס, זה מלחמה, והם אמרו לי, אנחנו בדרך. זאת אומרת, ככה זה עבד, את יודעת, אנשים התקשרו מאחד לשני לנסות להזרים כוחות. בדיעבד הסתבר לי גם שמי שהיה המנכ"ל שלי במשרד הפנים, חבר טוב שלי, יאיר הירש, שגר ביישוב קידה בבנימין, פשוט עזב את הבית, לקח נשק, והלך יחד עם בן בה, זיכרונו לברכה, אלוף משנה בצבא, מגולני, הם פשוט ירדו יחד ככוח של 2 אנשים, להוציא אנשים מבארי, פשוט לחלץ אנשים מהבתים. אז ככה, זה היה יום מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד מורכב, יומיים מאוד מאוד מורכבים. איך את עוברת את זה, אגב, ברמה האישית? כי אנחנו מכירים אותך, אנחנו יודעים שאת פוליטיקאית די קרה, בהשוואה לכל מיני אירועים שאת חובה. את בשוק, את בדאגה, את בפחד, הרי היה רגע שאנחנו לא יודעים עד לאן זה עוד יכול להתגלגל. אז מה שאני עשיתי ביומיים 3 אחר כך, זה התראיינתי בכל מקום שיכלתי, וקראתי לאנשים לקחת נשקים. כי לא ידעתי, הפחד שלי היה שערביי יו"ש יתקוממו ושערביי ישראל יתקוממו. ואמרתי, כל אחד שיכול שיקח נשק, והייתי עסוקה בלנסות להעביר לכיתות כוננות נשקים, כי לא היה להם נשקים. בסוף כל כיתות הכוננות בארץ, ב7 באוקטובר, היו בלי נשק, התקשרו לאנשים מרוחמה ומנגבה ומקיבוצים בצפון. ושוב, את יודעת, עם קשרים אישיים בצבא, ניסיתי להביא להם נשקים, זה מה שאני כאילו בימים הראשונים אמרתי, קודם כל לחמש כמה שאפשר, ואני יכולה לעזור איפה שאני יכולה, אז אני אעשה מאמצים, וגם כמובן לעזור למפונים. אני זוכרת בימים הראשונים, הגיעו מאלומים ומכפר עזה, לבתי מלון במרכז הארץ, ומה שהיה חסר להם זה לבנים, תחתונים, חזיות, גופיות, פשוט לאנשים לא היה את הדברים הבסיסיים האלה, וגם בזה ניסיתי לעזור במה שיכולתי. וגם בשורה, תשמעי, מה שהיה בשורה זה דבר שאף אחד לא חשב. המקום שאליו הגיעו הגופות, התחיל תהליך זיהוי מאוד קשה. נכון, שורה זה המקום שאליו הגיעו הגופות, וזה היה אירוע מאוד מאוד קשה, עם הרבה מאוד אנשים שעבדו שם יום ולילה, ונחשפו לדברים הכי הכי קשים ונוראים שיש. וגם שם ניסיתי לעזור למשפחות שהיו צריכים עזרה, בנות מכפר עזה רצו לנסות להצליח לקצור זרע מבני הזוג שלהן, כל מיני דברים מאוד מאוד קשים, וכן, היו ימים מאוד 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 קשים, אני לא חשבתי לעולם שנגיע לאירוע כזה. אגב, מהבחינה הפוליטית, מה חשבת לעצמך? כולם צריכים להיכנס עכשיו פנימה, לתת כתף? בימים הראשונים, זאת אומרת, בכניסה של המחנה הממלכתי, כן, חשבתי שאנחנו יוצאים למלחמה, זה היה ברור, ועדיף שבוודאי שתהיה ממשלה עם קונצנזוס רחב, עם הסכמה רחבה.
עם תמיכה רחבה, אנחנו בעצם נכנסנו למלחמה שאם את שואלת אותי היום, אני לא חושבת לדעת שהיא תיגמר בזמן הקרוב, זו מלחמה שיכולה להיגרר אפילו על פני כמה שנים. ולכן דרך אגב שאומרים בוא נחכה עם הבחירות, זה אמירה שאין מאחוריה באמת בסיס, כי מבינים שהמלחמה הזאת יכולה לקחת הרבה מאוד זמן, ושברור שאנחנו נצטרך להיכנס ולצאת מעזה כל הזמן, כמו שאנחנו נכנסים ויוצאים משכם וג'נין, אין דרך אחרת. הפתרון הזה של לנעול את עזה, לזרוק את המפתחות ולהתעלם ממה שקורה שם לא עובד. כן, ולכן זה אירוע שהוא ייגרר עוד הרבה מאוד שנים. הזכרת את השיחות שלך עם נפתלי בנט ב7 באוקטובר. איך מערכת היחסים שלכם היום? עברתם כמה מאמורות ביחד בשנים האחרונות. אנחנו בסדר גמור. אנחנו חברים? כן, אנחנו חברים טובים. אנחנו מדברים הרבה. שנינו נמצאים היום באזרחות. אני עובדת, אני עושה כמה דברים, אני יושב ראש חברת נדל"ן, ועומדת בראש בית חולים שניידר, ונותנת הרצאות בעולם. הוא נותן גם הרצאות בעולם, הרבה מאוד, ונמצא בדירקטוריונים של חברות הייטק. אבל מערכת היחסים ביניכם לא התקלקלה, אפרופו כל מה שעברתם עד היום? אנחנו הצלחנו להתגבר על הקשיים, אנחנו גם היום שומרים על מערכת יחסים טובה, יש לי גם מערכת יחסים טובה עם ליברמן, עם גדעון סער, עם עוד אנשים אחרים במערכת הפוליטית. אבל כן, אנחנו במערכת יחסים טובה. ואם את צריכה להסתכל רגע על ההמשך, די ברור שבנט מחשב את הצעדים שלו קדימה, אני אפילו מרשה לעצמי לאמר שהוא יחזור בהזדמנות הראשונה האפשרית. את רואה את עצמך עוד ממשיכה איתו? אני לא מדברת כרגע על העתיד הפוליטי שלי, אנחנו נמצאים ככה בערב יום הזיכרון, ועוד ככה בימי לחימה לא פשוטים, בעצם צה"ל יצא מאזורים בצפון הרצועה, ועכשיו הוא חוזר אליהם, ובמרכז הרצועה, ואני חושבת אני מנסה ללכת למשפחות שכולות ככל שאני יכולה, אני מבקרת עשרות רבות, רק השבוע לצערי הייתי אצל 2 משפחות, אז על כל הקונסטלציות הפוליטיות אנחנו עוד נחכה ונראה מה יהיה. אני יכולה להגיד לך שמי שיוצא מהמערכת, לחזור אליה זה לא דבר פשוט מנטלית. ועדיין, כל אחד יגיד שיש חיידק פוליטי שברגע שהוא תוקף אותך קשה להיפטר. אז לא בטוח, יכול להיות שאפשר, כן, אבל בסוף יש מדינה, ואנחנו רואים שהמדינה היא במצב לא טוב, ובסוף להיכנס למערכת הציבורית ולהנהיג את המדינה זה בהחלט שליחות ומשימה, זה לא דבר מתגמל, לא מבחינה כלכלית, אני היום מרוויחה יותר, ולא מבחינת זמן משפחה, היום יש לי הרבה יותר זמן, ולא מבחינת לחץ נפשי, זה דבר שהוא קשה, אבל הוא שליחות, וכשיגיע הזמן אני אחליט אם אני רוצה להיכנס לזה שוב. בוא נדבר רגע על התקופה שלך בסוף, את יודעת, התקופה הזו סוערת, אבל אם אני מסתכלת רגע לאחור, במנותק מהאירועים האחרונים, את אחת הפוליטיקאיות שעברו אולי את החיים הפוליטיים הסוערים ביותר, גם בגלל סיכונים פוליטיים שלקחת בין היתר עם נפתלי בנט, הקמת הימין החדש, הקמת ממשלת השינוי. עד כמה זה מורכב לעשות את זה כאישה? או שאין הבדל בין גבר לאישה? אני לא חושבת שיש הבדל מבחינת המעמסה או הסיכון הפוליטי, לא, אין הבדל. אין הרבה נשים שהן נמצאות בעמדות בחירות ומשפיעות, אני הייתי שרת משפטים, שרת פנים, חברה בקבינט, אין הרבה נשים, וזה חבל, אבל אני לא חושבת שיש הבדל בין אישה לגבר, כשאנחנו נמצאים בצמתים הפוליטיים האלה. ואיך בכל זאת חווית את האירועים הקשים בסוף? היו ימים שהיית הפוליטיקאית אולי הכי פופולרית בישראל, בימים שבהם נבחרת מקום ראשון כאישה חילונית תל אביבית, במפלגה שמרנית, דתית, גברית גם צריך להגיד. ועד הרגעים האלה שאת בעצם אפילו נפרדת מנפתלי בנט, הולכת לבד, וחצי מהציבור בישראל פותח איתך חשבון. כן, תראי, כשבנט החליט לפרוש מהחיים הפוליטיים, אני החלטתי לרוץ בכל זאת גם לבד, כי חשבתי שאי אפשר להשאיר את כל הציבור הציוני דתי, והציבור הימני ממלכתי, בידיים של סמוטריץ' ובן גביר. חשבתי שזה יהיה לא נכון, שזאת תהיה ממשלה קיצונית, שזאת תהיה ממשלה לא טובה. דרך אגב, מסתבר בדיעבד שגם צדקתי. אנחנו רואים שהמצב במדינה... להגיד, מדובר בשני אנשים שהייתי איתם במערכת יחסים, בטח סמוטריץ' שהייתו נכון, סמוטריץ' היה שותף שלי, חד משמעית, אבל אני חושבת היום, אני חשבתי כשרצתי, שבסוף צריכה
לציבור הדתי-לאומי להיות אלטרנטיבה, לא רק סמוטריץ', והציבור הדתי-לאומי הוא לא רק סמוטריץ', ולא הייתי מוכנה להפקיר את הזירה הזאת, ואמרתי, אני את שלי אעשה, אני אאבק, בסוף אם הציבור ירצה משהו אחר, הוא יבחר משהו אחר. ואני אדם שגם לא שוקע במראה, אני הייתי עם עיניים די פקוחות, הייתי מפוקחת. כשלא עברתי את אחוז החסימה, אמרתי, זאת הממשלה שהציבור בחר, זו הממשלה שתקום, אני הולכת עכשיו לחיים חדשים, שיש בהם גם יתרונות לא מעטים, ובניתי לעצמי חיים אחרים מחוץ למערכת. ידעת שאת לא תעברי את אחוז החסימה? עד איזה רגע, זאת אומרת, החלטת לא? ידעתי שזה קשה, היה ברור לי שזה דבר מאוד מאוד קשה, לא סתם בנט בחר לפרוש ולצאת לעת עתה, היה ברור לי שבסיטואציה הזאת, אחרי הממשלה הזאת, זה משימה שהיא מאוד מאוד קשה, אבל אני לא נרתעת ממשימות קשות, והחלטתי בכל זאת לעשות את זה. גם היו המון אנשים שפנו אליי ואמרו לי, תשמעי, אם את לא תרוצי, אין לנו לאן להצביע. בסוף כ-60,000 איש שמו את הפתק הזה, למרות שהם ידעו בסיכוי סביר שאני לא אעבור, ובכל זאת, זה הכל שהם רצו לשים בקלפי. אז, בוודאי בימים האחרונים כבר ראינו את המספרים והבנתי לאן זה הולך, אבל אני לפחות קיבלתי תמיכה מאוד גדולה ממי שהצביע, ואמר, תרוצי, אחרת אין לנו למי להצביע, אנחנו לא נצא להצביע. בואי נדבר רגע על הימים האלה, שבעצם התפתחה איזושהי תיאוריה שאומרת, היא רצה כדי לעזור לנתניהו. כן, לא, זה לא נכון. מה שכן היה נכון, אני לא הייתי מוכנה אם לא יהיה 61 לממשלת הימין, יבואו בטענות אלינו. ומה שקרה, שבאמת יריב לוין אז באותו זמן התקשר אליי, ואמר לי, תקשיבי, מבחינתנו אין שום בעיה שתרוצי, זה בסדר, זה לא עושה נזק. ולכן אם את רוצה... יכול להיות שזה אפילו מייצר תועלת. ויכול להיות שאם את רוצה, אז תעשי את זה, אבל זה באמת לא היה משהו משמעותי. אני חושבת שהיום יש צורך גדול מאוד בהקמת ממשלה רחבה, ממשלת אחדות. עם הרבה מאוד שנים אני חשבתי גם שממשלת ימין זה דבר נכון. היום אנחנו רואים שהממשלה הזו בעצם הזיקה למחנה הימין ולאידיאולוגיה של הימין. הרי בית המשפט העליון ביצע מהפכה חוקתית שנייה בתקופת הממשלה הזאת והחליט שהוא מבטל חוקי יסוד. 1,200 נרצחים ומלחמה קשה, קריסת ההרתעה של ישראל מול חמאס ומול איראן וגם מול חיזבאללה, הצפון מפונה, חבל ארץ במדינת ישראל נטוש, לא היה דבר כזה, סנקציות על מתיישבים ורצון להטיל סנקציות על יחידה בצבא, זה גם כן דבר שלא היה כדוגמתו, ואנחנו רואים גם שהחברה פצועה, שסועה, ואין ספק שמה שצריך זה להגיע ביחד להסכמה על תאריך לבחירות, ולנסות להקים ממשלה רחבה ככל שניתן. כלומר, מצד אחד להסיר את החרם על נתניהו, ומצד שני, שנתניהו אולי גם יפרד מהגוש המסורתי שלו, אם זה מה שצריך. תראי, אני לא חושבת שהכל פה הוא סביב נתניהו, את רואה, את מסתכלת בסקרים. זה מה שקרה פה בשנים האחרונות. לא, כן, אבל אני אומרת, עכשיו מה שיקרה, את לא יודעת מה יקרה, אי אפשר לדעת איך המערכת הפוליטית תהיה, ואיך היא תתגבש. אנחנו עוד לא יודעים איזה מפלגות יהיו, איזה קבוצות יקומו, אז עוד קשה... מניחה שיקום? אז עוד קשה לומר את זה. אני בוודאי מניחה חלק גדול מהציבור שאני הצגתי, היום אין לו בית, ובוודאי יש פלח גדול של אנשים שרוצים איזושהי קבוצה ימין מרכז, שינהל את הדברים אחרת. אבל שוב, עדיין אין בחירות, ולכן זה עוד מוקדם לדבר על זה. אז את מדברת על ממשלה רחבה, ואני רוצה לדבר על בעצם האירועים שיכול להיות שהובילו אותנו לשפל הגדול שלנו כחברה. מצד אחד, ממשלות שקמו כאן על מפלגות קצה, אני מדברת על המפלגה שאתם הקמתם יחד עם רע"מ, זה ממשלת השינוי, ומצד שני נתניהו שהקים מפלגה עם בן גביר, ובפועל זו ממשלה די סחיטה, שקמה על מפלגת קצה, ובאמצע מהפכה משפטית. עכשיו, את היית שרת משפטים, אנחנו כולנו מכירים את האידיאולוגיה שלך, כנראה שאת גם היית חותמת על חלק לא מבוטל מסעיפי הרפורמה של יריב לוין. את יושבת בבית, רואה כנראה את מסיבת העיתונאים שלו, ואומרת לעצמך, מה? תראי, אני פעלתי בדרך אחרת. אני חושבת שהדרך שהממשלה הזו ניסתה להוביל נכשלה כישלון חרוץ, כי כמו שאמרתי, הם גם הובילו לקרע מאוד גדול,
וגם לא הצליחו לעשות כלום. הבנת את זה ברגע שהוא עשה את מסיבת העיתונאים? אמרת, אנחנו הולכים לפה לאירוע גדול? אני לא זוכרת אם זה היה באותו רגע, אבל די מהר הבנתי שהם לא הצליחו לעשות כלום. והם באמת לא הצליחו לעשות כלום, הם פשוט עשו נזק. זאת אומרת, מעט אנשים מבינים את זה, איזה נזק הם עשו, שהם בעצם בית המשפט היום מחליט שהוא גם יכול לבטל חוקי יסוד. אז הם עשו נזק לתפיסה השמרנית קונסרבטיבית. הדרך שאני פעלתי הייתה נכונה יותר. כי מה? כי אני הצלחתי לשנות את בית המשפט העליון, בלי לפרק את המדינה, פשוט מאוד. אני קיבלתי בית משפט מאוד ליברלי ופרוגרסיבי, והיום כבר יש רוב למחנה השמרני. אם יריב לוין ישכיל למנות עכשיו עוד לפחות שופט אחד, אז הרוב הזה גם יקובע, ממש זה יהיה ברור. אבל צריך להגיד שחטפת גם לא מעט ביקורת על הדרך שבה מיניתם שופטים, על איך שהתנהלה הוועדה, וגם על הדילים. הוועדה הזאת מתנהלת כך מאז ומתמיד, רק שפשוט לא פרסמו עד היום הקלטות. אם היית שומעת הקלטות של השיחות של הוועדה מהשבוע שעבר, זה היה נשמע בדיוק אותו דבר. הקבלת את זה למפעל נקניקיות. זו הדרך שבה מנים שופטים בישראל, יש משאים ומתנים בין פוליטיקאים, ללשכת עורכי הדין לשופטים, ככה זה מתבצע, זה עובד בצורה שאני אתמוך במועמד שלך, אתה תתמוך במועמד שלי, ככה זה עבד גם בישיבה האחרונה, הרי בממשלה הזו הרבה מאוד זמן הם לא הצליחו למנות שופטים והכל היה תקוע, עד שבסוף הם הגיעו לאיזושהי דיל בין נשיא בית המשפט העליון, הממלא מקום פוגלמן לבין שר המשפטים, אני אתמוך במועמדים שלך, אתה תתמוך במועמדים שלי, ככה השיטה הזאת עובדת, רוצים לשנות את השיטה, אפשר, אבל ראינו שכשהציעו לשנות את השיטה, אז קמה כל צעקה מאוד מאוד גדולה. כלומר, אם את חוזרת אחורה, את מתנהלת אותו דבר, ממנה אותו דבר. חד משמעית, אני מיניתי שופטים ושופטות מצוינים ומצוינות, גיוונתי מאוד את המערכת, פעם ראשונה שופטת חרדית, פעם ראשונה שופטות מהעדה האתיופיות, פעם ראשונה שופטת דרוזית, פעם ראשונה קאדית לבית המשפט השרעי, שופטים שמרנים לכל הערכאות, שופטים מצוינים. ישבתי עם מרים נאור לפני שהיא פרשה, וישבנו עם הנשיאים של בתי המשפט, ועברנו על כל המינויים שלנו, לראות אם הם היו טובים, וכל הנשיאים היו מאוד מאוד מרוצים, למעט אם אני חושבת שופט אחד, מתוך 334 שופטים שמיניתי, אני שמעתי רק חוות דעת טובות. אז השיטה הזאת, אני ידעתי לעבוד בתוכה, אני רציתי להיות משמעותית, עשיתי את הבריתות הפוליטיות שהייתי צריכה, וכן, הייתי עושה אותו דבר. עד כמה את מופתעת ממה שקרה בציבור, מענייני הרפורמה המשפטית? בסוף, לא על הדיור יצאו לרחובות, ולא על מחירי הסל קניות בסופר, וכמעט לא על שום דבר אחר, כמו שקרה פה. אז אני לא מופתעת, ואני רוצה להסביר לך למה. אני הרי חיה בשני עולמות. העולם הפוליטי שלי זה הימין וציונות דתית, והעולם שבו אני חיה זה תל אביב, ויום אחד אני עושה הליכה עם חברה שלי, והיא אומרת לי, ילד, תקשיב, אני רוצה שתביני, זה היה עוד שהייתי שרת משפטים. בשבילנו בג"ץ זה כמו שבת לחרדים. היגעו לנו בבג"ץ, זה כמו שלחרדים היגעו בשבת, זה אותו דבר. ומה שהממשלה הזאת בעצם עשתה, ואני אחר כך אמרתי את זה לח"כים חרדים, והם מיד הבינו, אמרתי להם, זכרתי את מה שהיא אמרה לי, ואמרתי להם, תראו, מה שהממשלה הזאת עשתה, זה כאילו בממשלת השינוי שהייתה בלי חרדים, היינו עושים סיבת עיתונאים, ואומרים, אנחנו מתכוונים תוך חודש, שיהיה נישואים אזרחיים, תחבורה ציבורית בשבת, ויגויסו כל בחורי הישיבות. ואז החרדים מיד הבינו. וברגע שמבינים את זה, אז מבינים שהדרך שהממשלה הזו ניסתה לעבוד היא לא הדרך הנכונה. אוקיי, טוב, בואו נדבר רגע על חוק הגיוס, אחת הסוגיות הנפיצות ביותר. אנחנו מדברות כאן בשבוע שהחוק הזה אמור לעלות לממשלה, שעה ששר הביטחון והשר השותף בני גנץ, שר הביטחון גלנט והשר השותף גנץ, פשוט מתנגדים לנוסח, לא ברור איך הדבר הזה יכול לעבור. ראית, אני מניחה, שמעת את העיקרון המנחה, מה חשבת? קודם כל, החוק גיוס שהם רוצים להביא זה בדיוק כמו החוק הקיים. אין באמת שום הבדל. אין שינוי. אין שום שינוי, זה מה שהיה הוא שיהיה. עכשיו, אני הובלתי את חוק הגיוס ב-2014, וקיוויתי אז, כשהובלתי את חוק הגיוס, שבאמת יש שינוי. אז התגייסו 1,200 חרדים, והיינו אמורים תוך 3-4 שנים להגיע ל-6,000 במחזור. לצערי זה לא קרה. המספרים נשארו בדיוק אותו דבר. 10 שנים לא קרה כלום. וחייבים להבין שזה לא עובד. אני חושבת שהצבא פשוט צריך להתחיל ולגייס 50% מהחרדים. פשוט יש ככה? מספיק, כן, יש מספיק כאלה. את יודעת למה זה מפתיע אותי? לא, בסוף עמדת בוועדת שקד, ככה תקופה שזכורה לכולנו בכנסת,
אני זוכרת, ככתבת פרלמנטרית, עד כמה הופעלו עלייך שם לחצים, נכון. עד כמה היחסים החרדים, אני ראיתי אותך נקראת בתוך נכון, האירוע הזה. נכון מאוד. אז להגיד עכשיו 50%. שנייה, אבל זה נכון מאוד. אני מאוד מאוד האמנתי בשיתוף פעולה איתם, וחשבתי שבהידברות ובתהליך זה יעבוד. אבל 10 שנים זה לא עבד. ואת יודעת, ואמרתי לך, אני הולכת כמעט כל יום לבקר משפחה שכולה, ואני לא הולכת לבתים של חרדים. צריך להבין את זה, אין כמעט בתים של חרדים, ואי אפשר להמשיך ככה יותר. אז אני אומרת, יש גם המון כאלה שלא לומדים ולא לומדים ברצינות, אז קדימה להתחיל לגייס אותם. החקיקה של הממשלה... זאת אומרת, 50% צריכים לקבל עכשיו צפי גיוס ולהתגייס. לא חייבים בבת אחת, אבל לפחות אפשר עכשיו לתת בוודאי ל-20% צווי גיוס. על זה כמעט אין מחלוקת, אז קדימה, צריך לעשות את זה. החוק שהם רוצים להביא, אין בו שום דבר שונה, זה בדיוק אותו דבר. אין שם שום דבר שונה ממה שקיים היום. ולכן צריך לדעת שזה עבודה בעיניים, קודם כל להבין את המציאות, שחרדים זה לא יגייס, מה שהממשלה הזאת מנסה לעשות. גם משהו אצלי ב7 באוקטובר השתנה, כי זה כן משהו שהשתנה אצלי, כי אם עד אז אני האמנתי באמת שהדבר הנכון זה לשחרר את כולם בגיל 21, לתת להם פטור ושיצאו לעבוד. כי אמרתי, אנחנו לא מצליחים לגייס אותם, אנחנו מנסים הרבה שנים ולא מצליחים. לפחות שיצאו כולם לעבוד, שיצאו הרוב לעבוד לשוק העבודה. אבל בסוף מגיע 7 באוקטובר, ואנחנו רואים שהצבא קטן, שצריך צבא גדול יותר, ושאנחנו לא סיימנו עם המלחמות, ושאנחנו לא יודעים גם לאן זה יתפתח, אי אפשר לדעת מה יקרה בצפון, אי אפשר לדעת איך ייגמר הסיפור בדרום. צה"ל באמת, אבל באמת צריך כוח אדם. ולכן המציאות שלפני 7 באוקטובר, גם בתחום הזה של גיוס חרדים, היא לא כמו המציאות של אחרי 7 באוקטובר. מה את חושבת על תרומתם של נציגי הציבור החרדי? אנשים שאת עבדת איתם, אגב, על הנוסחים של החוק. תראי, הם אומרים, תוקים לנו אצבע בעין, לא מבינים אותנו, ואת העולם שהם אנחנו נציגי הציבור החרדי וגם ההנהגה החרדית, אין שם כרגע איזושהי מנהיגות שמוכנה לקחת על עצמה להוביל שינוי אמיתי. השינוי היחידי, והוא שינוי חשוב, שקרה מאז 7 באוקטובר, זה שאם פעם חרדים שהלכו עם מדים בבני ברק או בשכונות חרדיות בירושלים, היו בזים להם, היום אני שמה לב שזה גאים, שהם הולכים ככה בגאווה עם המדים, וזה שינוי חשוב, שחיילים הם לא ככה אנשים שבזים להם, אלא אפילו אנשים שמכבדים אותם, וזה שינוי חשוב, אבל לא שינוי מספיק. אוקיי, טוב, לקראת סיום, שאלה ככה אחרונה, הזכרת אותו בכל מיני סיטואציות, אבל אני מרגישה שיש שם משקעים, אז אני רוצה לשאול אותך בכל זאת, מה מערכת יחסים עם סמוטריץ' היום? אין לי מערכת יחסים עם סמוטריץ', אני חושבת שמה שהוא עשה בתקופת ממשלת השינוי, זה דבר שלא יעשה, הוא הסית בצורה הכי חמורה נגדנו, על 2 פיגועים שהיו בתקופתנו, הוא קרא לנו להתפטר, ובתקופה שלו יש מעל 1,500 נרצחים והרוגים, אז שיסיק מסקנות. כלומר, שיתפטר? אני חושבת שכשר אוצר, הוא גם, צריך להודות האמת, הוא לא עושה מה שצריך, דירוג האשראי של מדינת ישראל יורד, אני חושבת שיש לו הרבה חשבון נפש לעשות. אוקיי, טוב. אני מסיימת בדרך כלל את התוכנית עם 4-5 אסוציאציות. אני אגיד, את תגידי מה עולה לך. יריב לוין. יריב לוין היה שותף שלי הרבה מאוד שנים, שר משפטים. בנימין נתניהו. אסוציאציה על בנימין נתניהו, נו באמת, אתה יודעת, אני יכולה לכתוב ספר על בנימין נתניהו, לא לזרוק אסוציאציה על בנימין נתניהו. אני חושבת שהוא צריך לעשות מעשה שמבחינתו הוא אמיץ, אבל נכון למדינה, ולהגיע לתאריך מוסכם לבחירות. ממשלת השינוי? במשך שנה עבדנו לטובת המדינה, התקופה שלנו הייתה יחסית רגועה ונוחה, וטובה למדינת ישראל, אבל אני חושבת שכבר כל חבריה, כולל אני בוודאי, הגענו למסקנה חד משמעית, שממשלה לא יכולה להישען על מפלגה ערבית. אסוציאציה האחרונה, נפתלי בנט. שותף וחבר. איילת שקד, תודה רבה לך. תודה רבה.